נציב יום, השבח וההודעה לקדוש ברוך הוא שזיכה את בעל הנציב יום להתדבק במי שצריך והכרת הטוב למיכאל ולשני, השם ימלא ליבם לטובה והכרת הטוב לשולמית ובעלה ולכל קהילות פז שהשם יברך אותם שיעלו מעלה מעלה בעבודת השם ולתיקון המידות לברק אברהם בן ניקול, אמן. אמן. ובא לציון גואל חלק תוז... נס החזרה בתשובה. הדבר שרואים בו ממש נס גלוי, ואין לזה שום הסבר, מלבד זה שהקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו מסבב אותנו שנוכל לזכות לגאולה ברחמים, הוא עניין החזרה בתשובה הגדולה ביותר בימינו. הדבר העיקרי המבואר בתורה ובחכמים זיכרונם לברכה, שבו תלויה גאולה, זה החזרה בתשובה. לשוב אל השם ולקבל עול תורה ומצוות ואז הבטיח השם שהוא ישוב אלינו ובכך העריך החפץ חיים וכן כתב גם הגאון הרב שך זכר צדיק ברכה שבהרמב״ם לא מוזכר כלל שום סימנים לביאת המשיח מלבד סימן אחד בהלקות תשובה פרק ו' והלכה ה'. Hey, אין ישראל נגאלין, אלא בזכות התשובה. והבטיחה התורה שסוף ישראל לעשות תשובה בסוף גלותן, ומיד הם נגאלין. כך הוא מביא במכתבים ומאמרים חלק א' י"ט. והנה, אילולא שראינו, לא האמנו. אבל כולנו עדים לנס הגדול שירדה סייעתא דשמיא עצומה משמיים עד שיש התעוררות עצומה לחזרה בתשובה מרצון ולמעלה ממיליון חזרו בתשובה. כידוע לפני עשרות שנים לא היה דבר כזה אם ראו בעלי תשובה בודדים שאפשר לסופרם על יד אחת, זה היה נדיר. עד שהיו באים להסתכל עליהם, האם ייתכן? אני זוכר כשאני סיפרתי שאני חוזר מההרצאות ואנשים חוזרים בתשובה, אז החרדים פה בבני ברק היו מתמיהים עליי ומביטים עליי כאילו אדם שנפל מהירח. אתה יודע מה זה להחזיר בתשובה? אתה יודע מה זה לחזור בתשובה? הרדים פה לא יכולים לשנות אפילו דבר אחד, זה לוקח להם אבוי דה אבוי דה, עד שהם שנים, ושאדם יזרוק את הכל מאחוריו, משפחה, עבודה, דיסקים שהיו לו, קלטות או לא משנה מה, שירים, וכל הבגדים, ולהתחיל ללמוד ארמית, ולשבת ללמוד. מה אתה מדבר? תגיד, מה אתה מדבר? זה יכול להיות דבר כזה? לא היו מאמינים. עד שבכל מקום שנודע אמרנו שיש בעל תשובה, היו באים להסתכל עליו פעם ומפרסמים בקול רעש גדול, זה היה משונה מאוד. ופתאום זרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. ירדה רוח טהרה לעולם, וכל שנה מתווספים עוד ועוד ועוד. והפלא שאנשים חוזרים בתשובה מקלטת, מדיסק, בלי להיפגש עם אף אחד, סתם בשמיעה באוטו. כמה מיליונים זרקנו ברחובות, למכוניות ולכל מקום, ואנשים התעוררו מפלסטיקים. מי יכול להאמין דבר כזה? בזמן המן, היה צריך גזירה של המן שהולכים להשמיד את כולם בשביל שיחזרו בתשובה. די, שאפסה כל תקווה. אבל בלי זה, 48 נביאים ושבע נביאות ניסו להשפיע על ישראל שיחזרו בתשובה ולא הצליחו. והסרת הטבעת של אחשוורוש הפחד מוות זה מה שגרם, בלי זה לא עזרו כל הנביאים הגדולים. כל אחד יודע כמה זה קשה לעשות תשובה עם קבלה לעתיד ושינוי כל יום כיפור, כל יום כיפור. אדם מקבל על עצמו בוכה, אומר אני זה ואני זה וזה, והוא עומד בזה. אנשים חוזרים להיות בדיוק כמו לפני יום הכיפורים, כמה מצליחים להחזיק במשהו. אז איך אנשים חילונים לגמרי, שהיו נגעלים מהחרדים, נגעלים, איף, איף. אני אהיה כמוהו? הרב אורי זור אומר, זה התיאור שהוא היה אומר, אני חרדי, להיות כמוהם? אה, מזה. בעיני רואים חיזיון מדהים עוזבים את חייהם, את משפחתם וסביבתם, עבודתם, מוסרים נפש לשמור שבת, טהרה, סובלים ביזיונות, בושות מהסביבה, מתערבים בתוך החרדים שהיו עד כה מבוזים בעיניהם ושנואים, פרזיטים זה רק סיעתא דשמיא, אין הסבר לזה. כי מדומה שמאז שעם ישראל חזרו בתשובה לפני בניית בית שני, כאשר קם עליהם המן הרשע וקיבלו תשובה מאהבה, לא היה מאז עוד דור כזה שעם ישראל חזר בתשובה על אלפיו ורבבותיו. ויתרה מזו שמאז תחילת החזרה בתשובה שהייתה אז מפחד המלך הקשה מאן באחשוורוש רק אז הם קיבלו תשובה מאהבה כשראו נס ההצלה הגדול ואילו בימינו חוזרים מרצון בלי שום סיבה מכריחה למרות שכמובן החילונים הם דואגים להסביר שזה בגלל שאנשים הם בתת רמה והם גם במצב קשה אז נוח להם לחזור בתשובה אבל רואים גם אינטליגנטים שהם גם חוזרים בתשובה ורואים מכל שדרות העם בלי הבדלה מה יגידו מה יגידו? אפילו ליברמן הבת שלו חזרה בתשובה. אפילו ביבי. וכן הלאה. מה יגידו? וכולנו יודעים מאז החורבן הייתה רק ירידת הדורות, ירידה וירידה כל הזמן. נתרבו חוטאים ופושעים, מסיתים ומדיחים. כגון מתייוונים, צדוקים, בייטוסים, הבריונים, קראים, עמי הארץ, המשכילים, ציונים, חופשיים וכדומה. ופתאום, פתאום, מתחילה עלייה בחזרה. אחרי אלפי שנות גלות, פתאום חזרה בתשובה ועלייה בעם ישראל. ואלפים אלפים ורבבות חוזרים בתשובה האם אין כאן גילוי שכינה והכנה לגאולה אז למה זה? למה אלפיים שנה לא היה ככה? מה קרה עכשיו? אבל תזכרו מה הבטיח הרמב״ם בהלכה הרמב״ם אמר שכבר הבטיחה התורה שאין ישראל נגאלין אלא בתשובה כמו שכתוב פרשת ניצבים פסוקים מפורשים ואומר הרמב״ם, הבטיח התורה שסוף ישראל לעשות תשובה, מתי הוא אומר? בסוף גלותן, ומה קורה? ומיד הם נגלים דהיינו בסמיכות לתנועת התשובה, מיד הם נגלים אין לך נס גלוי מזה, בגילוי הקץ מבואר יותר מזה. וביותר שבדור שלנו, הנס הזה יותר גדול בהרבה, משום שיש ירידת הדורות בשנים האחרונות, ויורדים יותר מהר ממה שירדו בדורות קודמים. פעם, אם בן אדם רצה לעבור עבירה, היה צריך ללבוש שחורים וללכת לעיר אחרת. היום, כל אחד בכיס שלו, יש את כל הסטרה האחרה בכל הצבעים. הוא לא צריך ללכת לשום מקום. הסטרה אחריה נמצאת אצלו בכיס, או למעלה או למטה או מאחורה, וזהו, והכשר נמצא בפרונט. וכפי שאנו רואים בשנים האלו, שעל ידי המכשירים הטמאים, הפריצות, התאוות, הטמבלוויזיה, הרדיו, הכל בכל מכל כל. רבים מתדרדרים לעומק התהום במהירות. אז מסברה, הדור שלנו לא היה יכול לחזור בתשובה בכלל. כי הנגישות לטומאה, לסטרה אחרה, היא ממש כהרף עין. לא צריך לעבוד על בן אדם הרבה. מעולם לא היה כזה. אפשרויות למילוי תאוות ופריצות והנאות מזדמנות בפני כל אחד ורואים ההפך בדור הירידה הגדול ביותר, ההפך התחזיות וההסתברויות יש רבבות הפורשים מרצונם מהעולם החילוני והתאווני ומקבלים עליהם על מלכות שמיים. בזמנו שהייתה המסה הגדולה שעשינו בחזרה בתשובה, הם היו בלחץ גדול. עמי אילון היה ראש השב"כ, אז הוא אמר בטלוויזיה, שאמנון יצחק מהווה איום על מדינת ישראל יותר מהטרור. כי כמה טרור לוקח? נגיד, הכי הרבה שהם לקחו עשרות בחודש, וזה מביא אלפים בחודש לצד השני. עד שעשו את העלייה מרוסיה למאזן דמוגרפית שמספר החילונים יהיה יותר רב עוד פעם הדתיים חרדים בעלי תשובה. למה? כי הנה אתם רואים איך הם בוכים. לא לשמוע לזה ולא לשמוע לזה ולימין הזה הם יהפכו את המדינה. היו באים להרצאות שלי כל השמאלנים וצועקים. הלכה מדינה, מדינת הלכה, הלכה מדינה, מדינת הלכה. היה להם פחד. באתם בפלוויזיה בכל מקום, רדפו אחריי כתבות כל העיתונים, כבר חשבו להכניס חוק שלוש שנים מאסר למחזיר בתשובה. כן, הייתה אחת, דליה איציק, אהה, איפה אין לא יודע, נתגעגע אליה. ישבו בפאנלים בתם בטמבלוויזיה ותכננו איך לעשות ועשו עליי תוכניות שקריות והוצאתי על זה דיסקים. איי, איזה חוויות היו. ולא ידעו איך להתמודד עם זה. אבל כל זה מראה שאנחנו קרובים כי דווקא כשנמצאים בירידה, נגיד יש שפך ויש ירידה וכל הדגים נזרקים למטה, איך יכול להיות שדגים שוחים למעלה במעלה? ומגיעים למעלה, איך יכול להיות? זה נס בדיוק כמו אמת המים שהייתה עם רבי אליעזר, שאמר אמת המים תוכיח ובמקום שהמים ירדו הם עלו למעלה. זה הפך הטבע, זה לא הגיוני. לא הגיוני שיחזור בתשובה, לא הגיוני שיחזור מרצון, ועוד יותר לא הגיוני שבדור של ירידה ושאיפה להידרדרות, כמו שיש היום ארגון שלם בשביל זה, אז אנשים... עולים למעלה וחוזרים מרצון, זה ברור. וכאן המקום להראות דבר נפלא, בגמרא בסנהדרין צדיק ז"ן מבואר, אין ישראל נגאלין בלא תשובה, ונחלקו רבי אליעזר ורבי יהושע. אם צריך דווקא תשובה מרצון, או שמספיק תשובה בעל כורחם מפחד. וזה לשון הגמרא. רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה, הכוונה מרצון, נגאלין. ואם לאו, אין נגאלין. אמר לרבי יהושע, אם אין עושים תשובה, אין נגאלין? אלא הקדוש ברוך הוא מעמיד להם מלך, שגזירותיו קשות כהמן. וישראל עושים תשובה, ומחזירן מחזירן למוטב. והנה לפי דעת רבי אליעזר יש כאן קושייה עצומה, שאם זה תלוי בתשובה מרצון, אם כן, מה יקרה אם חס ושלום לא כל ישראל ירצו לשוב בתשובה, וכי לא יגאלו? אם כן, כל הגאולה תלויה בספק, חס ושלום. אמנם כבר כתב על זה הרמב"ן בספר הגאולה, זה לא ייתכן כי אין איש מאנשי תורתנו שחולק על הקץ הנחתך. וכן כתב המהר"ל, ופירש שלדעת רבי אליעזר על כורחך, אם עם ישראל לא ישובו לבד, השם יסובב שמעצמם הם ישובו מרצון. על ידי שיסיר מהם את חולי הנפש. ככתוב, ומל אדוני אלוהיך את לבבך. ולכן ודאי יעשו תשובה. והנה אם יאמר לנו אדם שתוך כמה שנים יחזרו כל החילונים בתשובה מרצון, בלי שום פחד ממלך קשה וכדומה, קשה יהיה להאמין. אבל האמת היא, אם לפני חמישים שנה היו אומרים לנו שתהיה תנועת תשובה כזו כמו שאנחנו חזינו במו עינינו, לא היינו מאמינים. אבל הנה, המציאות טופחת על פנינו, ואנחנו רואים את הנס שהשם אכן סובב שישובו מרצון, וכדברי רבי אליעזר. ואם כן, אין שום סיבה שלא לחשוב שתוך זמן קצר יחזרו חילונים רבים בתשובה מרצון. ואולם, כיוון שמסקנת הגמרא שם כדעת רבי יהושע, אם כן, אין הכרח שכולם ישובו מרצון. אבל מכל מקום אנו רואים שהקדוש ברוך הוא ברוב רחמיו רוצה לזכות אותנו בתשובה על ידי בחירה שלנו ועלינו לנצל את ההזדמנות. והנה ידוע כי בעצם התורה הקדושה כבר הבטיחה שעם ישראל ישובו בתשובה לפני ביאת המשיח כי בפרשת ניצבים נתפרש בפירוש עניין הגאולה העתידה וגם קיבוץ גלויות וגם שעם ישראל יחזור לארץ ישראל לאחר כל שנות הגלות. עד שכתב הרמב"ן שהבטחת הגאולה עתידה מבוערת בפרשה זו יותר מכל החזיונות של דניאל. משם מפורש שקודם לגאולה ישובו בתשובה. וידועים דברי הרמב"ן בויקרא שם, שפרשת הקללות שבחוקותיי, מכוונים לחורבן בית ראשון. בענייני הגאולה נזכרים שם הם גאולת בניית בית שני. בהקללות שבפרשת כי תבוא רומז לחורבן של בית שני בכל הגלות. בהבטחה שבפרשת הגאולה בניצבים, פרשת ניצבים, היא הבטחת גאולה שלמה כל שבטי ישראל שיהיה לה עתיד לבוא ויכרתו. ויאכלו אלה שהגלו אותנו בתוכם. שני שליש מהעולם ימותו, כמו שאמר זכריה הנביא. זה שיהיה לכם לשמחת שבת. ישמחו במלאכותך שומרי שומרי שומר שבת בקוראי עונג שבת ישמחו במלכותך שומרי שומרי שבת וקוראי עונג שבת עם מקדש מקדש מקדשה שביעי שבת עם מקדש מקדשה

מקנדשה, מקנדשה, מקנדשה שבעי שבת. אה, מקנדשה, מקנדשה, מקנדשה שבעי שבת. תודה רבה. בארצות הברית מכינים עכשיו שבע הרצאות. מדביקים מודעות בכל הערים שצריכים להיות, להמשיך את תנופת התשובה גם בארצות הגלות. אז הכי ברוך בסיעתא דשמיא לעובדים במלאכה. גוד שבס. רבי חנניהו ברגע